שלום, ברוכים הבאים. הנושא של הכנס הוא אומץ, עם תובנות עדכניות מעולם הסייבר. לבוא ולפתוח עוד איזשהו צוהר, להיות ממוקדים טכנולוגית ולתת לכם עוד דרך. בוא נתחיל עם AI, כנראה הנושא החם של השנה והשנים הקרובות. היום כל אחד כותב קוד, אבל לא על כל קוד אפשר לסמוך. היה נמצא בכל מקום ומשפיע על כל התחומים, ולכן המציאות הזאת מחייבת ארגונים לחשוב מחדש על פתרונות ההבטחה שלהם. בדרכים מגוונות להתמודד עם האתגר, תוך שילוב של נראות, שליטה, תגובה מהירה והגנה רב-שכבתית. היום אנחנו בפעם הראשונה חושפים בפניכם את הסטארט-אפ שאנחנו עובדים עליו כבר קרוב ל3 שנים, רוטינס. once אתה תוקף בפנים, בתכלס, lateral movement זה שם המשחק. נאחל לנו שתמיד יהיה מעניין, ובכל הרצינות העתיד שלנו די תלוי בכם, אז do your job. תודה רבה חברים.